שבת שלום לכל הילדים המקסימים. מה שלומכם? אנחנו מתחילים את ספר בראשית, ועכשיו אנחנו מגיעים לפרשה השנייה בספר בראשית, שהיא פרשת נוח. נוח, איש צדיק תמים, היה בדורותיו. את האלוהים התהלך נוח. נוח היה כזה צדיק, אבל חכמינו דורשים אותו לשבח ולקנע. יש שתי דעות. דעה אחת אומרת שדורשים אותו לשבח, שהוא היה צדיק כזה גדול, שאם היה בדור של אברהם, הוא היה עוד יותר צדיק. ויש כאלה דורשים אותו לגנאי. אם הוא היה בדורו של אברהם, הוא לא היה נחשב צדיק. מה המיוחד בנוח? הקדוש הוא מצווה אותו לבנות את התיבה, נוח בונה את התיבה, מתאמץ, וכולם שואלים אותו, מה זה? מה אתה עושה? אומר להם נוח, אני בונה את התיבה. למה אתה צריך לבנות את התיבה? אני בונה את התיבה בשביל... הקדוש ברוך הוא מביא מבול העולם. הקדוש ברוך הוא מביא מבול העולם. כזה קשה, שכולם הולכים לטבוע. מה? באמת? כן, אתה מדבר שטויות. בזה זה יסתיים. בזה שהוא לא... לא עשה כלום יותר. הוא רק בנה את התיבה. אבל הוא לא יחזיר אותם בתשובה. הוא לא אמר להם, תעשו תשובה, הקדוש ברוך הוא יסלח לכם. הוא ימחל לכם על כל העבירות שאתם עושים. לא, הוא לא עשה את זה. נוח לא עשה את זה. מה הוא כן עשה? הוא בנה את התיבה. זה לגנאי. זאת אומרת, מה הוא כן היה צריך לעשות? נוח היה צריך להתפלל עליהם. להתפלל חזק. לא מספיק לבנות את התיבה ולעשות מעשים ולהגיד להם תחזרו בתשובה ותעשו מעשים טובים והקדוש ברוך הוא יסלח לכם. לא, הוא היה צריך גם להתפלל. משה רבנו, אתם יודעים מה הוא עשה? הוא לקח את עם ישראל, הוציא אותם ממצרים, הוביל אותם במדבר. אבל דבר אחד הוא גם עשה, נוסף על נוח. כשהעם ישראל חטא בעגל, משה רבנו מתפלל שהקדוש ברוך הוא יסלח להם. אנחנו כולנו רוצים להיות כמו משה רבנו, אבל גם כמו נוח. נוח היה צדיק, אנחנו רוצים להיות צדיקים, אבל אנחנו אף פעם לא מרימים ידיים ואומרים אנחנו כבר לא יכולים. לא! תמיד אנחנו יכולים לעשות יותר ויותר, להשפיע, להצליח גם על החברים שלנו וגם על כל מי שסובב אותנו. כמו משה רבנו וכמו נוח. נוח, איש צדיק תמים, היה בדורותיו. שיהיה לכולנו שבת, שלום ומבורך.